טוב, שמחה שאתם איתי. היום אנחנו הולכים לדבר על איך אנחנו יכולים לשפר את הבריאות שלנו, להרגיש יותר טוב, להיראות יותר טוב, ולהשתדל ולשמור עלינו מפני מחלות, בעיקר מחלות כרוניות שתלויות בגיל. אז בואו נתחיל. קודם כל, לפני שאני מתחילה עם המצגת, מי שלא מכיר אותי, אז אני רוצה לספר קצת על עצמי. שמי גרינברג דורית. אני התחלתי את דרכי בחברות תרופות, בחברת תרופות, אני ביולוגית במקצוע, ובשנת 1998 הקמתי חברה בשם MDSFAR, שהיא חברה שמיועדת לתת פתרונות לא תרופתיים למגוון רחב של בעיות רפואיות, כשהפתרונות בעיקרם מהעולם הטכנולוגי, כלומר מכשירים לשימוש ביתי. עכשיו בשנת 2005 גם הקמתי גוף שהוא נותן מידע ו כל מיני קישורים להתמודד בעיות בריאותיות, כשהמוטו הוא כמה שפחות תרופות, כמה שיותר טבעי, והדגש הוא על רפואה מונעת, וכוח לעשות דברים ולהרגיש טוב ולראות טוב, זה כמובן לדעת מה נכון לך, מה לא נכון לך, והיום אנחנו מדברים הרבה על רפואה, מה שנקרא אישית, אבל יש דברים, יש חוקים שהם פחות או יותר כלליים, ופה אני רוצה לתת קצת מהידע שלי, וכמובן למי שיש בעיות ספציפיות, אז כמובן אפשר להתייעץ. אז דבר ראשון אני רוצה לדבר על מה קרה לנו בשנים האחרונות. העולם שלנו עבר מהפכה, מהפכה טכנולוגית, היא מהפכה טובה באופן כללי. יש לנו המון דברים שלא היו לנו פעם, בין אם נחזור לתקופה שאני הייתי צעירה, אז לא היו טלפונים סלולריים, אני כשהייתי בגיל 6 התחילה טלוויזיה, אז היו הרבה דברים שבכלל לא היה, והעולם התקדם מאוד. אבל נכון להיום, אם אנחנו נראה, אנחנו מוקפים בכל מיני דברים שיש להם השלכות של ההתפתחות הטכנולוגית, אבל יש להם השלכות על הבריאות שלנו. אם אנחנו מדברים על קרינה, אנחנו נהנים מאוד להיות עם טלפון כל הזמן, אבל יש מחיר, יש קרינה. אנחנו נהנים לעבוד עם לפטופ, לקחת אותו לכל מיני מקומות ולעבוד עם על הווי-פיי. שוב, יש קרינה. אנחנו אוהבים, אני לא יודעת אם המיקרוגל, אני באופן אישי פחות אוהבת, אבל משתמשים במיקרוגל, קרינה אלקטרומגנטית. אנחנו נוסעים מרחבים, יש לנו זיהום אוויר. רוב האנשי אייטק והרבה עבודות, אנחנו עובדים 7-8 שעות ביום במשרד, על המחשב, ומסגלים לעצמנו אורח חיים ישבני, מה שנקרא, זה מביא לנו הרבה בעיות רפואיות. גם מפעלים, תעשייה, גורמת לזיהום אוויר. אז זה דברים שלא היו פעם. הגוף שלנו אמור להתמודד עם השינויים שקרו בעולם, אז אנחנו צריכים לעזור לו ולתת לו כלים לעשות את זה בצורה טובה, כדי למנוע בעיות בריאותיות. עכשיו, הדבר הכי הכי בעייתי זה האוכל שלנו. אין לנו כבר אוכל טבעי. כל האוכל שלנו הוא מעובד, אפילו החיטה.
החיטה שלנו, כמעט אין חיטה טיפית היום, היום כל החיטה היא מהונדסת, הגוף שלנו לא יודע איך לעכל אותה כמו שצריך, הכל עם חומרים משמרים, אתם הולכים לסופר, אתם רואים משהו שנראה עם עטיפה ירקרקה, שמשדרת בריאות, אבל אתם הופכים את המוצר, ואתם רואים מאחורה את כל הכימיקלים, כל האות E עם איזשהו מספר, זה או שזה חומרים משמרים, או שזה צבעי מאכל, אז האוכל שלנו נראה מאוד אולי יפה ומפתה, אבל הוא מכיל צבעי מאכל, ממתיקים מלאכותיים, פחות בריאים, ושומני טרנס, כל מיני דברים שמזיקים לגוף שלנו. ולמעשה, מי שלא מקפיד על התזונה שלו, מאוד קל שכל התזונה כמעט תהיה מורכבת מאוכל שהוא לא בריא לגוף שלנו. אז גם האוכל, גם הקרינה, גם זיהום אוויר, כל הדברים האלה גורמים לנו בגוף לחומרים שנקראים רדיקלים חופשיים. מה זה רדיקלים חופשיים? זה חומרים שהם מעורערים בעין מבחינה כימית. זאת אומרת, הם לא יציבים, והם רוצים כל הזמן להתחבר לחומרים אחרים כדי להיות יציבים יותר מבחינה כימית. ועל הדרך הם עושים נזק. יש לכם דוגמה נניח של תפוח, לפני שהוא מתחמצן והופך להיות רקוב בגלל פעילות הרסנית של רדיקלים חופשיים, ואבוקדו, שזה נעשה מהר מאוד, ודוגמאות של מה שקורה לחומר חי או צומח, אם שנהיה לו כמות של רדיקלים חופשיים. עכשיו, מבחינת גוף האדם, אז אני רוצה לסרוק לכם כמה מחלות ונזקים שקשורים לרדיקלים חופשיים. אז קודם כל, מחלות נוירולוגיות, אם אנחנו מדברים על פרקינסון, אלצהיימר, מחלות עיניים כמו קטרקט, כמו ניוון של המקולה, מחלות לבביות, דלקות מפרקים, מחלות נשימה, אסמה, COPD, תפקוד אי ספיקת כליות, סכרת, סרטן, בעיות הורמונליות, מחלות דלקתיות, מחלות אור למיניהן, השמנת יתר, נטייה לזיהומים, ושני דברים שאנחנו הכי פחות רוצים, זה כמובן סרטן, ואנחנו רוצים לעכב את התהליכי הזדקנות שלנו, גם ההזדקנות היא תוצאה של רדיקלים חופשיים. רדיקלים חופשיים לא מיידי רואים את ההשפעה שלהם, קודם כל נוצרת דלקת בגוף, שאנחנו קוראים לה אינפלמיישן, והדלקת הזאת לאט לאט גורמת לכל מיני בעיות בריאותיות. אז המטרה שלנו היא להוריד את רמת הרדיקלים החופשיים. הדבר שיכול להוריד את רמת הרדיקלים החופשיים בדם, בגוף שלנו, זה אנטי-אוקסידנטים. אני מניחה שכולכם שמעתם את המושג הזה. אנטי-אוקסידנטים הם חומרים שיכולים להתרכב באופן כימי עם הרדיקלים החופשיים ולנטרל אותם. אז כל יום מתרחשת בגוף שלנו סוג של מלחמה בין הרדיקלים שהם הורסים, שהם גורמים לנו לנזק לגוף, לאנטי-אוקסידנטים שהם עוזרים לנו לשמור על בריאות הגוף שלנו.
אז המטרה שלנו כמובן שמי שינצח זה האנטי-אוקסידנטים, שיהיה לנו רמת אנטי-אוקסידנטים מספיק גבוהה בגוף כדי להילחם בנזקים של רדיקלים חופשיים. עכשיו, למה התחלתי את ההרצאה אם העולם שלנו השתנה? מכיוון שהיום רמת הרדיקלים החופשיים היא הרבה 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 יותר גבוהה ממה שהיה פעם. ואז אם היינו בצריכים כמות מסוימת של אנטי-אוקסידנטים שהיינו יכולים לקבל אותם מהאוכל והיינו בריאים, אז היום לא בהכרח אנחנו צריכים כמות גדולה מאוד של אנטי-אוקסידנטים על מנת לנטרל את הקרינה, את הזיהום אוויר, את הג'אנק פוד שאנחנו אוכלים. גם אלה שמשתדלים לאכול בריא, עדיין גם בכל זאת, האוכל, חלק מסוים מהאוכל הוא עדיין לא בריא לנו. גם כאלה שמשתדלים שהתזונה שלהם תהיה בריאה. אני הולכים לבית קפה, למסעדה, ומזמינים סלט, אז הסלט הוא מגיע עם רטבים שהם לא תמיד בריאים, שיש בפנים סוכר וכל מיני כאלה דברים. אז כדי שאנחנו באמת נוכל מצד אחד ליהנות מהחיים, וליהנות מהקדמה, וליהנות מכל הדברים, אנחנו צריכים להביא לנו פנימה כמה שיותר לגוף אנטי-אוקסידנטים. ואיך אפשר, מה המקור הכי טוב לאנטי-אוקסידנטים? ירקות ופירות. בחרתי בתמונה הזאת כי היא תמונה מקסימה, שלל סבעים של ירקות ופירות. עכשיו, בעיקרון, ירקות אנחנו יכולים לאכול פחות או יותר כמה שרוצים. פירות אנחנו צריכים לאכול בהגבלה, מכיוון שבפירות יש סוכר. בדרך כלל מומלץ לא לאכול יותר משלוש פירות מנות פרי ליום, אבל זה אינדיבידואלי. אבל תראו איזה שפע של חיילים הטבע נתן לנו, חיילים שיכולים לעזור לנו להילחם ברדיקלים החופשיים. אם לפני, עד לפני יוני 2021, זאת אומרת כמה חודשים, משרד הבריאות יצא עם קשת מזון חדשה. עד אז היה לנו מה שנקרא פירמידת המזון, שהמליצה לאכול ממות מורכבות, ולמטה כמה שיותר, ולאט לאט לעלות, ולמעלה קצת שומן. היום החכמנו מאוד בנושא של מה נכון לאכול. היום אנחנו מבינים ששומן הכרחי לגוף. מה קרה לנו שהתחילו עם כל לפני 30 שנה או 30-40 שנים, התחילו עם הדיאט למיניהם, להוריד כמה שיותר שומן כדי שלמנוע את תקפי לב. ומה קרה מאז? הייתה מגמה הפוכה. במקום שהבעיות הלבביות ירדו, הלחץ דם ירד, הכולסטרול ירד, השמנת יתר תרד, מסתבר שהפוך, השמנת יתר עלתה, הסוכרת מגפת המאה, לחץ דם, אם אנחנו מדברים על אנשים מבוגרים, בין 60-70 ואפילו 78% אם אנחנו מדברים על מעל גיל 70, סובלים מלחץ דם. מספרים לא נורמליים. איך הגענו לזה? בגלל שקשת המזון שצרכנו הייתה לא נכונה. ניסינו להימנע משומן ולקבל את האנרגיה שלנו לתפעול של הגוף
מפחממות, אמנם עם פחממות מורכבות, אבל עדיין מפחממות, ומה שקרה כדי להפוך, נניח גבינה, שהיא יותר שומנית, כדי להפוך אותה לדיאט, אז הוציאו את השומן, אבל היה צריך להסמיך אותה, איך הסמיכו עם, עם, עם המילנים. עכשיו, המילן זה פחממה, אז מה שקרה, זה פעולה בדיוק הפוכה, למה שאנחנו רוצים. הורידו את השומן והוסיפו פחממות. והיום אנחנו יודעים חד משמעי שפחממות הם אלה שגורמים לנו נזק לגוף. אז בואו נדבר מה זה הקשת החדשה של משרד הבריאות. אז הירוק זה הכי מה שאנחנו צריכים לאכול. אז אנחנו מדברים על ירקות, על פירות ועל דגנים מלאים. עכשיו למה מלאים? כי בדרך כלל בדגנים הקליפה מכילה את הוויטמינים, ואנחנו כבר מבינים שמי שמגן לנו על הגוף זה הוויטמינים והמינרלים. עכשיו, האנטי-אוקסידנטים ברובם זה ויטמינים. ואחרי הקשת הירוקה, שזה הכי הרבה, אנחנו צריכים לצרוך פירות וירקות ודגנים מלאים, יש לנו את הקשת הצהובה, שהיא מכילה שמנים, אפלה ופלה, שמנים שפעם היה אסור, כאילו בדיאטה נכונה היית צריך בקמצוץ שמן. היום אנחנו יודעים ששמן צריך להיות אחד המקורות לגוף שלנו כדי לתפקד טוב. ואז אנחנו מדברים על אם זה שמן זי, קנולה, קנולה גם צריך לבדוק איזה, כי חייב להיות מדרישה קרה וקטית, לא כי שומן שאנחנו מחממים אותו נהרס, טחינה, אגוזים, קטניות, חלב. עכשיו גם בחלב זה גם צריך להקפיד, כי בחלב, חלב בקר, פחות הגוף יודע להקל אותו כמו שצריך, יותר חלב עיזים, זה טעם נרכש, אבל הוא יותר בריא. ואחר כך, הקשת אחרי זה, זה הקשת של החלבונים, שזה עוף, הודו, דגים, ביצים, והכי פחות מומלץ זה בשר אדום, בשר בקר. אפשר פעם בשבוע, ממש ממש לא יותר, מי שמאוד אוהב. ומה שממש לא מומלץ ונמצא מתחת לקשת, זה כל המשקאות המוגזים, כל הבורקסים, השומני טרנס, כל החטיפים, הדברים שהם ארוזים, מעובדים, כל מיני דברים שכשהם בשר מעובד, נקניקיות, המבורגרים, ואתם רואים הרבה פעמים שאתם קונים בשר קפוא, אפילו מעובד ו10% מים, זה משהו שהוא לא טבעי מן הטבע, זה כמה שפחות להכניס לתזונה שלכם. אז זה קשת המזון, זאת אומרת, אמרו לנו היום, שאנחנו יודעים כבר, שמה שנכון לנו זה כמה שיותר ירקות, בהגבלת פירות, שומנים טובים, אנחנו, לדוגמה מרגרינה זה לא שומן טוב, צריך ללמוד איזה שומנים הם טובים ואיזה לא, וחלבונים, זה הדברים שמומלץ לאכול, ואנחנו נראה עד כמה זה חשוב אחר כך. עוד דבר שמאוד מאוד חשוב לבריאות שלנו, זה חיידקים. החיידקים שלנו, הידידותיים שנמצאים, מה שקוראים לזה, מי ששמע את המונח מיקרוביום, זה החיידקים שנמצאים לנו במעי, למעשה, כש,
עשו את ה... סרקו את הגנום האנושי, הסתבר ש-90% מהגנום שלנו הוא גנום לא שלנו, אלא של חיידקים שגרים, חיידקים, פטריות, מיקרואורגניזמים שגרים בתוך הגוף שלנו, והם איתנו מנהלים חיי סימביוזה, הם עושים לנו דברים, ואנחנו גומלים להם בזה שיש להם מקום לחיות. עכשיו, בהתחלה, היום זה מחקר ממש ממש מתקדם, שאנחנו יודעים שאפילו קוראים למיקרוביום, לאזור של המעי, ששם הריכוז הוא גבוה, המוח השני שלנו, כי מסתבר שהרבה הרבה פעולות שנעשות בגוף, אחראים לזה החיידקים הידידותיים שנמצאים במעיים שלנו. עכשיו, השאלה היא רק, הרי כשאנחנו מדברים על חיידקים, אז אנחנו חושבים מחלות, זיהומים, זה נכון, יש חיידקים פתוגנים שהם לא טובים לנו לגוף, ויש חיידקים שהם כן טובים לגוף. אז אנחנו צריכים להגיע, להעשיר את, את החיידקים שתורמים לנו לגוף, ושפחות יהיה חיידקים פתוגנים. אז כשאנחנו אומרים חיידקים שהם טובים לנו, שהם ידידותיים, מה זה אומר? אז ככה, אז קודם כל הם לוקחים חלק בתהליך העיכול שלנו. הם עוזרים לנו לאכול את האוכל. הם מאזנים ומשפיעים על מערכת החיסון שלנו. הם מגינים בפני החיידקים הפתוגנים שגורמים לנו למחלות. הם לוקחים חלק בייצור ויטמינים כמו B12, ויטמין K. הם משפיעים על מאגרי שומן שלנו. ואני אתן לכם דוגמה. אחד הפטריות בשם קנדידה, היא נמצאת באופן כללי בגוף של כל אחד מאיתנו, אבל אם אנחנו אוכלים סוכר ברמה גבוהה, אז הקנדידה שהיא פטריה לא טובה, היא מסגשגת. ברגע שהיא מסגשגת, היא עושה הרבה דברים גרועים לגוף. אחד מהם זה אנחנו יכולים לשמור, לנסות לעשות כל מיני דברים בשביל לרדת במשקל, ואין מצב, אנחנו לא נרד במשקל. היא לא נותנת לנו לרדת במשקל. ולכן אנחנו במצב שיש קנדידה מאוד גבוהה, אנחנו צריכים קודם כל לחסל את הקנדידה, ואחד הדברים זה הורדה קסח של כמות הסוכר, בכלל להגיע ממש לאפס סוכר, כדי שהיא תרד בכמות שלה ונוכל להשתלט על המשקל שלנו. אז זה הדוגמה לפטריה שמשפיעה לרעה על הגוף שלנו, ואנחנו לא רוצים שהיא תהיה שם. גם יש הליקובקטר שיכול לגרום לנו לאורקוס, כל מיני פתוגנים שאנחנו לא רוצים שיהיו שם. עכשיו, יש חיידקים שהם גורמים לנו גם, שהם מעודדים התפתחות של מחלות, כמו סכרת, צרשת עורקים, מחלות מעיים, מעי רגיז. בקיצור, אנחנו צריכים לדאוג שהאוכלוסייה של החיידקים שלנו יהיה מאלה שעוזרים לגוף שלנו, שידידותיים, ולהוריד את כמות או את הרמה של אלה שלו. גם יש כאילו מיקרואורגניזמים שהם לוקחים חלק בבניית הנוירוטרנסמיטרים, זאת אומרת, הם מוליכים העצביים שלנו בגוף. זאת אומרת, עד כדי כך יש מין עבודה, עזרה
ממש משמעותית של החיידקים הטובים אצלנו בגוף. אז מה המסקנה? זה שאנחנו רוצים לעודד אותם. אז נעשה מחקר ונבדקו המאכלים או דיאטות, שתי סוגי דיאטות, על אוכלוסיית המעי שלנו, המיקרואורגניזמים במעי. וקבוצה אחת קיבלה דיאטה מערבית, שאנחנו יודעים שהיא לא בריאה, פיצות, פסטות, איך קוראים לזה, בורגרים, צ'יפסים, כל מיני כאלה דברים, כמות של אוכל מתוק, ועם שמנים לא בריאים ומרבדים, וחלבון מהחי בכמות גבוהה, ומעט ירקות ופירות, אוקיי? לעומת קבוצה אחרת השנייה, שקיבלה דיאטה ים תיכונית, שזו דיאטה שהיא פחות יותר מאוזנת, שמבוססת על ירקות, על פירות, על פחמימות מורכבות וכמות סבירה, על חלבון מהחי וגם שומן. אבל כשאנחנו מדברים על שומן, אנחנו מדברים על שומן טוב, שומן שבפה אתם רואים סלמון, אבוקדו, אפילו ביצים, למרות שפעם אמרו שאוי ואבוי, ביצים יש בזה קולסטרול, וזה עושה קולסטרול, והיום אנחנו יודעים שאפשר לאכול ביצים. אז כשבדקו את המיקרוביום של הקבוצה הזאת מול הקבוצה הזאת, אז כמובן שהדיאטה הים תיכונית לקחה בגדול, ביג טיים, ורמת החיידקים הידידותיים, כשאנחנו אוכלים דיאטה מאוזנת, היא טובה יותר, לעומת דיאטה מערבית שהיא לא בריאה. אז מה אנחנו צריכים לעשות כדי להרגיש טוב, להיראות טוב? אנחנו צריכים לתת לגוף שלנו את כל אבני הבניין באיכות טובה. ודיברנו על, אני מפרקת את הירקות ופירות לאנטי-אוקסידנטים, צריכים לקבל אנטי-אוקסידנטים, את השומנים הטובים, אני רוצה לדבר על חומצות שומן, ואת החלבונים, על חלבונים. אז היום אנחנו פה איתם ג'וס פלאס, ואני רוצה להגיד שג'וס פלאס יצא עם פתרון מצד אחד גאוני ובריא. היות והחיים שלנו תמיד, לא יודעת, לפחות אני מרגישה ככה, וגם אני רואה את הסתובבים אותי, שאין לנו זמן לאכול הרבה פעמים כמו שצריך, וחוטפים פה וחוטפים שם, ולא באמת יהיה זמן לאכול שלוש ארוחות מסודרות, שכוללות סלט שאנחנו חותכים. אז כן, לפעמים צריך עזרה. ויש לנו פה לשלושת התחומים שדיברנו עליהם, אנטי-אוקסידנטי, אז יש לנו את הקפסולות של ג'וס פלאס, הפירות וירקות ופירות יער, אנחנו עוד מעט נדבר על זה, יש לנו את האומגה, שזה מקור פה מקבוצות שומן, טובות, ויש לנו את הקומפליט, שזה שייקים של חלבון. אני רוצה קצת להסביר, מה זה הדברים האלה, אבל קודם כל, שאלה, כמה ירקות ופירות מומלץ לאכול ביום? תרשמו קצת בצ'אט. אני רוצה לסבר את האוזן, אבל כל מדינה יש לה את
משרד בריאות שהיא כפופה אליו, וכל אחד יש ניואנסים בין משרד אחד לשני, אבל בגדול, בין 7-13 פירות או ירקות, כמובן שפירות כמו שאמרנו בהגבלה, צריך ביום, וחשוב שהם יהיו לפחות ב5 צבעים שונים כל יום. כל יום צריך לקחת על מנת להגן על הגוף שלנו, והיום אנחנו יודעים שזה בגלל כל אורח החיים שלנו, שהוא מוקף בדברים שמצד אחד עושים לנו טוב, אבל מצד שני לא בריאים לגוף שלנו. אז מה כאילו הרעיון הוא, בואו נאכל כל הזמן סלטי ויהיה טוב. אז גם פה שום דבר אין שהוא לגמרי טוב, אבל גם פה צריך לדעת שישראל היא שיאנית בריסוסים וחומרי הדברה בירקות ופירות. אז אם אנחנו רואים צלחת כל כך, קערה כל כך יפה של סלט, אם זה לא אורגני, אז זה מכיל חומרי הדברה. אז מצד אחד אנחנו עושים טוב לגוף שלנו, כמובן שזה עדיף על פני לאכול שטויות אחרות, עדיף לאכול את זה, אבל אם אתם יכולים לקנות פירות וירקות אורגניים, אז תשתדלו לעשות את זה. כי מצד אחד מצוין לאכול ירקות, כמו שדיברנו עד עכשיו, אבל יש נניח ירקות מסבי טיבול, לדוגמה. אם הם מלאי הדברה, זה ממש לא בריא, ממש לשטוף את זה כמו שצריך, ולהשתדל, כמו שאמרנו, אורגני. עכשיו, אבל כדי להגיע לכמויות שאנחנו צריכים, אז אני רוצה שנדבר על הקפסולות של ג'וס פלאס. עכשיו, למה כן חשוב להשתמש, ולמה אני התחלתי גם להשתמש לפני חצי שנה? אני רוצה להגיד שיש, א', ההזדקנות שלנו, ההתבגרות שלנו, מואצת יותר כשיש לנו חוסרים בגוף, חוסרים של ויטמינים. נניח, אם יש לנו חוסר של מגנזיום לדוגמה, אז הסיכוי לקבלת לחץ דם הוא יותר גבוה מצד אחד. אם יש לנו חוסר במגנזיום, הפעילות השרירית היא פחות טובה, כי חוסר של מגנזיום משפיע לרעה על כאילו על השרירים, והם עייפים יותר. ולפעמים אתה לא יודע, אתה עייף, כאילו קשה לך לעשות דברים, ובסך הכל זה חסר לך מגנזיום. ברגע שאנחנו נוסיף את המגנזיום, לא יהיה לך את הבעיה, לא יהיה הסימפטום. אם אנחנו ניקח נניח B12, אז אתם יודעים שמחסור ב-B12 הוא גורם לדיכאון ולדכדוך, ויש אנשים שיש להם דיכאון ודכדוך והם לא יודעים מה קורה, ואז פתאום מגלים שיש חוסר של B12 ולוקחים B12, לבפלא הדיכאון והדכדוך עובר. אתם יודעים שאלצהיימר, חוסר של ויטמין B6, B12 וחומצה פולית,
יכול לזרז היווצרות של אלצהיימר. אז אתם מבינים שאנחנו צריכים את הוויטמינים והמינרלים בגוף. ואם אנחנו יכולים לקבל את זה מהטבע, אורגני, מצוין. עכשיו, מי שלא, רצוי וכדאי גם לשלב את הג'וס פלאס. עכשיו, למה ג'וס פלאס? כי את אפשר להגיד, אוקיי, בוא נלך לפארם, לאחד הפארמים, ניקח מולטי ויטמין, ואדיוס, אנחנו עוברים. עכשיו, מולטי ויטמין, בדרך כלל זה חומרים כימיים שמיוצרים במעבדה, והם ויטמין C לחוד, ויטמין B12 לחוד. זה לא כמו שזה בא בטבע עם כל המיקרונוטריאנטים שיש בצמח חמוצים. ומסתבר שכדי לפעול נכון, הגוף שלנו צריך גם את המיקרונוטריאנטים שאותם אין להשיג בויטמינים שאנחנו קונים אותם על המדף בפארמה פארם, והם כימיים. יש את זה בירקות ופירות. עכשיו, מה הגדולה והחוכמה של ג'וס פלאס? זה שהם לקחו את הפרי או הירק במצב שהוא הכי בשל, זאת אומרת במצב שהוא מכיל את כל המינרלים והויטמינים במקסימום, ובמיידי הקפיאו אותו, הקפאה עמוקה, ולאחר מכן הפשירו, ייבשו ממים וקיפסלו, קדשו וקיפסלו. עכשיו, אתה אומר, איך אפשר להביא 30 ירקות ופירות לקפסולה כזאת קצנה? אז אני חייבת להגיד שבין 70 ל-90 אחוז מהגוף שלנו בני אדם, 73 אחוז מים, והירקות זה בין 70 ל-90 אחוז מים, ואם אנחנו מיימשים ומוציאים את המים, אנחנו מקבלים חומר יבש טיפונית, ולכן זה נכנס לקפסולציה. 30 ירקות ופירות נכנסים בשני קפסולות של פירות, שני קפסולות של ירקות ושני קפסולות של פירות יער, נותנים לנו 30 סוגים שונים של ירקות ופירות. עכשיו, היופי, שוב, בג'וס פלאס, זה שזה לא מבוסס, ואז אין לנו סכנה של הדברה, אנחנו אוכלים משהו נקי, זה נקטף בזמן, כמו שאמרתי, הכי בשל, ואז יש לנו את המקסימום של ויטמינים, והם השתמשו בסופר פוד. ומה זה אומר סופר פוד? זה בייחוד הקפסולות של הפירות יער, ופירות שהם מכילים הכי הרבה או כמות גדולה של אנטי-אוקסידנטים. אז אני רוצה שנייה קצת להקריא מה יש לנו בפורמולה של בקפסולה של הירקות קודם. אז יש לנו סלק, יש לנו ברוקולי שהוא נהדר, יש לנו כרוב, יש לנו גזר, יש לנו כרובל, יש לנו טרד, להזכיר לכם את פופאי שהיינו קטנים, יש לנו פטרוזיליה, יש לנו עגבניות, יש לנו שום, שום זה ממש אנטיביוטיקה של הטבע, זה בקטע של הירקות. בקטע של הפירות יש לנו תפוחים,
מנגו, תפוזים, חוסקים, דובדבנים, אננס, חמוציות, שזיפים, תמרים, ואני אעבור לפירות היער, אז יש לנו גם ענבי קורקור, יש לנו פטל, רוחמניות שחורות, דומדמניות שחורות, רוחמניות כחולות, פטל שחור, חמוציות, אספרי הסמבוק, דומדמניות אדומות. כל אלה, כל הסגולים חלחלים האלה מצוינים, מכילים כמות אדירה של אנטי-אוקסידנטים, גם רימונים. עכשיו אני רוצה לדבר על באמת על הענבים השחורים שמכילים חומר שנקרא רזוורטרול, שזה חומר שהוא אנטי-אייג'ינג טבעי. רזוורטרול זה חומר שלמעשה עוזר לנו לעכב תהליכי התפתחות. איך הוא עושה את זה? הוא גורם, יש תהליך שהגוף שלנו, החומר הגנטי שלנו, בנוי בצורת כרומוזומים, מי שמכיר את זה, ובסוף הכרומוזומים יש לנו סוג איזשהו אזור שמגן על הכרומוזומים שלא התפתחו, זה נקרא טלומר. אני יכולה לתת דימוי סוף של נעל, שיש לנו בקצה, משהו שמגן על הסוף שלא ייפרם, אז זה הטלומר. עכשיו מסתבר שכל פעם שיש חלוקה של התאים, ה-DNA שלנו, החלק של הטלומר, קטן, ועוד פעם קטן, ועוד פעם קטן, כל פעם שיש חלוקה של תאים. עכשיו, הגוף שלנו כל הזמן מתחדש בתאים חדשים. עכשיו, ככל שעובר הזמן, מגיע למצב שהטלומרים כל כך מתקצרים, ואנחנו, זה כבר מצב שעד שהגוף פחות יכול לתפקד טוב, זה כבר זקנה, אוקיי? אז הרזוורטרול הוא אחד החומרים היחידים בטבע שיכול לעכב את ההתקצרות של הטלומרים. דבר נפלא, ויש אותו בפירות היער, בפורמולה של פירות היער. אז זה חשוב היה לי להגיד לכם. עכשיו, אם אנחנו נעבור, אני מבינה שהבנתם לגבי החשיבות של האנטי-אוקסידנטים. אני רוצה לעבור לחומצות שומן, שגם הן חשובות לנו. אז בגוף שלנו יש שלוש סוגים של אומגה 3. עכשיו, אני לא רוצה להיכנס לכימיה של חומצות שומן, אבל המייחד את האומגות זה שיש להם מבנה מאוד מעניין, שחלק צד אחד אוהב מים וצד אחד שונא מים. עכשיו, אם אנחנו רוצים לשמור על נניח בלון, קחו בלון שאנחנו ממלאים אותו במים, ואנחנו רוצים לשמור על המים, אז חשוב שהבלון הזה לא יתמוסס עם המים, זאת אומרת, זה לא יהיה חומר שהוא אוהב מים ומתמוסס עם המים, אלא הוא צריך לשמור על המבנה כדי שהמים לא יצפו. וזה התפקיד של הקרומים, הממברנות שנמצאות גם בתאים שלנו, גם בתוך העברונים של התאים שלנו, וגם כמובן, גם בצומח וגם בחי וגם בגוף האדם. כל הממברנות האלה שהם תוחמים תאים, הם עשויים מחומצות שומן. אז חומצות שומן, הגוף צריך את זה. עכשיו גם
הורמונים, לדוגמה קולסטרול, הגוף צריך את זה. לכן הוא מייצר, הכבד שלנו מייצר את הקולסטרול, מתי לא טוב, שהוא מייצר עודף קולסטרול בגלל תזונה לא נכונה, בגלל אורח חיים לא בריא, אבל ברגיל הוא צריך את זה. קולסטרול הוא בסיס לייצור טסטוסטרון לדוגמה בגברים, וזה דבר שחשוב לתפקוד. כל מיני פעילויות שכן אנחנו צריכים חומצות שומן. אם אנחנו נסתכל על המוח שלנו, המוח שלנו 40% ממנו הוא שומן. עכשיו, מתוך ה-40%, 30% ממנו הוא DHA. אומגה 3, יש לנו שלושה סוגים בגוף שלנו, אחד זה ALA, כמו שאתם רואים למעלה, ALA, זה אומגה 3, שהמקור שלה הוא מקור צמחי, יש אותו במרווה מרושתת, לעומת זה, השניים האחרות שאתם רואים למעט, EPA ו-DHA, שניהם מוצאים אותם בעיקר בדגים, בדרך כלל היו מפיקים את זה בדגים. עכשיו, מה שקורה, דגים, אם זה דגים קטנים, אז הם מכילים פחות מתכות כבדות, אבל אם זה דגים גדולים, אז הם מכילים היום, אנחנו יודעים, פלסטיק, חלקיקי פלסטיק, מתכות כבדות, זה פחות בריא לקחת אומגה 3 מדגים, כי אנחנו לא יודעים עד כמה הצליחו לנקות את הדברים שהם לא אומגה, אלא את המתכות הכבדות ואת הפלסטיק מתוך המיצועים. ולכן, אם היה אפשר לעשות, לקבל את ה-DMJ ו-EPA מתוך צומח, אז היה מצוין, ובהתחלה חשבו שאי אפשר, אבל היום אנחנו יודעים שיש עצות שמייצרות בעצמן גם EPA ו-DHA. אז ב-Juice Plus יש, הנה התמונה של זה, יש מוצר שנקרא Omega Blend, שהוא מכיל לא רק אומגה 3, אבל אני רוצה קודם כל לדבר על האומגה 3 ואז על הדברים האחרים. אבל הוא מכיל גם אומגה 3. עכשיו, אומגה 3 הוא ה-DHA בעיקר, הוא חיוני לנו גם להתפתחות המוח. אז כל הדברים שקשורים למוח, כמו קשב וריכוז, כמו מחלות נפשיות, עיכוב אלצהיימר, יצירת כל המחלות שקשורות במערכת העצבים, בגלל שהוא גם יוצר את המיאלין, זה המעטפת שעוטפת את העצבים שלנו, אז גם DHA זה המרכיב של המיאלין. ולכן כשאין לנו מספיק חומצות שומן, הסכנה היא לירידה גם קוגנטיבית וכל תפקודי המוח ו מחלות שקשורות נוירולוגיות. אז לכן אנחנו חשוב שנספק לגוף שלנו גם חומצות שומן. עכשיו, הלאה,
שזו חלקת שומן שבאה מהצמח, מצמחים, אז היא יכולה לעבור בגוף, היא חומצת שומן, מה שנקרא, הכרחית. אנחנו לא יכולים לייצר אותה, אבל ממנה אנחנו יכולים לייצר DHA ו-EPA. אז זה חשוב לקבל אותה. אם כי יש מעט מעט מאוד אנשים שחסר להם האנזים לעשות את זה, ואז הם צריכים לקבל מבחוץ. אז כמו שאמרתי, זה ברור חשוב לתפקודי המוח. עכשיו, אומגה 3 גם עוזרת, היא מקטינה אינפלמיישן, ולכן היא עוזרת בשמירה על בריאות הלב, ועל ניקיון של העורקים שלנו, ולכן היא עוזרת במניעה של שבץ, גם אם זה מוחי, גם אם זה שבץ לבבי. עכשיו, אז זאת אומרת, זה יכול, אם אנחנו כמובן משלבים גם תזונה נכונה ואורח חיים בריא, כי זה לא שזה משהו שאוקיי, קחו אומגה 3 ולא יהיה לכם שום מחלה מהמחלות שאנחנו מדברים. זה לא, זה צריך להיות תוספת לצד אורח חיים בריא, אוכל נכון, פעילות גופנית מתונה, מניעת סטרס, וגם שילוב של הדברים שאני מדברת עליהם היום. אומגה 3 ידוע גם כמונעת היווצרות קרישי דם, וכמובן היא חלק מרכיב ומרכזי בממברנות של הגוף, בקרומים, כדי לשמור על התכולה המימית של האיברים שלנו, של התאים שלנו. יש לה חלק בהרצת ריפוי פצעים, זה יותר אומגה 6, גם יש לנו קצת באומגה בלנד, כי צריך להיות יחס של 1 ל-3 בין אומגה 6 לאומגה 3, ובאומגה בלנד, בגלל שהמקור הוא טבעי, אז יש לנו את היחס הנכון. יש לנו שיפור של מראה האור, מראה השיער, עוזר בעיכוב תאי סרטן. כמובן שגם חשוב חשיבה שינה של 7-8 שעות ביום, כי בלילה הגוף שלנו נוצרים לנו למעשה כל יום סרטנים בגוף, אבל מערכת החיסון שלנו יודעת להיפטר מהם, אז יופיע את זה בלילה מכך שאנחנו ישנים, אז חשוב גם לישון טוב, וכמובן זה נוגד חיסון חזק. אומגה 3 גם שומרת לנו על הבריאות של המפרקים, הם יותר גמישים, וגם מונעת את החלק מהנזק שנעשה לעין מהמסכים שלנו. אז זה הרבה מחומר, וזה חשוב. בנוסף לאומגה 3, אז יש כאן ג'וס פלאס איזשהו הרכב מיוחד, שיש גם אומגה 5, אומגה 6, אומגה 7 ואומגה 9. עכשיו, האומגה 3 באה מהאצות ולא מדגים, ואז זה נהדר, כי אין לנו את כל הבעיות שיש כשאנחנו עושים את זה, כשמפיקים את זה מדגים. יש זירי רימון, יש לי על השקף הזה, אז יש לנו גם זה שאנחנו לא לוקחים את זה מדגים, אלא מעצות, אז אנחנו גם שומרים על האקולוגיה, על האוקיינוסים, אין לנו רעלים ומתכות וזיהומים,
עכשיו, מה שחשוב גם זה התהליך עצמו, שהוא תהליך ייחודי. שמן טוב, יש מכיל באופן כימי קשרים כפולים בין המולקולות, בין האטומים. עכשיו, הקשרים הכפולים האלה הם מאוד רגישים, והם רגישים לשני דברים, לחום ולאור. אז אם מערבים בתהליך של הקפסולציה חום, אז החומרים מתקלקלים, והתהליך של הייצור של האומגה 3, של האומגה בלנד, הוא בגבישה קרה, וזה שיש חומצות שומן שהמקור שלהם גם מרימוני, אוגליפיכה וכל מיני שמן זית, אז זה גם עוזר לזה שיש גם אנטי-אוקסידנטים שמונעים את החמצון של השמנים, ואז השמן הוא יותר יציב מבחינה כימית ופועל בצורה יותר טובה. וכמובן זה הקיפסול הוא ללא חום, ויש עוד פטנט שהם עשו, זה בועת חנקן ששומרת שהשמן לא יתחמצן. אז זה מבחינת האומגה 3, אז אם אנחנו לא צורכים מספיק חומצות שומן, אז שווה להתחיל לקחת אומגה. עכשיו, מה עם אלה שלא לוקחים מספיק חלבון, או אם אנחנו רוצים להיכנס לתהליך דיאטה ואנחנו רוצים להחליף אחת ארוחות בארוחת חלבון, אז יש את השייק שנקרא קומפליט, שמגיע לשני טעמים, גם בטעם וניל וגם בטעם שוקולד, אפשר לעשות ממנו חגיגה, גם סמודיז, גלידות, תימוכים, ואפשר להיות יצירתי, שייקים כמובן להכניס כל מיני סוגים שונים של פירות, כדי לתת לו נופח שונה, אבל מה שחשוב זה שזה תחליף לארוחה מלאה. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על מנה של 250 גרם חלב צמחי, עדיף צמחי, אז זה נותן לנו 20 גרם חלבון למנה. עכשיו, מה מכיל החלבון הזה? אז קודם כל, מבחינת החלבון עצמו, הוא מגיע מסויה שהיא לא מהונדסת. הסויה המהונדסת, הגוף לא יודע איך להקל אותה כמו שצריך, ואז היא לא מקום להוריד לגוף, היא נקל לגוף. אז חשוב לקחת, גם כשאנחנו אוכלים דברים של סויה, אז רצוי להסתכל, אם אנחנו בוחרים טופו או whatever, כל מה שעשו מסויה, אז תסתכלו שזה סויה שיש סימון שהיא לא מהונדסת. עכשיו, אז מקורות החלבון בקומפליט זה סויה, אורז מלא, חומוס, אפונה, ומוסיפים גם יש בפנים תפוחים, תפוזים, אננס, תפוזים, אפרסקים, עוד ירקות ופירות, כדי שיהיה ארוחה מלאה שגם מכילה חלבון וגם מכילה תערובת של ירקות ופירות, ובעיקר היא טעימה. אפשר בהחלט לקחת אחת מהארוחות ביום ולעשות שייק כזה טעים, כיף ובריא. אז עכשיו, למי זה מתאים?
הקומפליט, לכאלה שרוצים, כמו שאמרתי, להחליף לארוחה אחת ביום, לארוחה מהירה, מזינה, חסכונית, לקחת לעבודה, למי שרוצה לרדת במשקל, למי שרוצה לבנות מסת שריר, כאלה שהם עושים ספורט, וכמובן אחרי פעילות ספורטיבית אנחנו רוצים, כאילו כדאי לקחת משהו שהוא חלבון כדי לבנות את השרירים, אז יש הרבה דברים שהם ממי גבינה, וזה פחות טוב, כאן יש חלבון צמחי, שהוא ברמה איכותית הרבה יותר גבוהה, והוא גם לכן, בגלל שהוא צמחי, אז הוא גם טוב לטבעונים, וגם הוא יכול לעשות השמומות של חוסרים בחלבון לטבעונים. וכמובן שאפשר לעשות ממנו קינוח טעים. עכשיו, מי אומר שזה עובד? אז Juice Plus משקיעה במחקר של המוצרים שלה, זה חברת כספי אמזון שהנחקרת ביותר בעולם, יש מחקרים שפורסמו בז'ורנלים יוקרתיים, רפואיים, בתחומים שונים. אחד המחקרים שחשוב לספר לכם זה על הזמינות של הוויטמינים, כדי הזמינות הביולוגית של הוויטמינים מראה לנו האם הם יספגו ביעילות בגוף או לא. אז המחקר הראשון שנעשה ב-1996 כבר הראה שאם אנחנו לוקחים ארבעה חודשים את הג'וס פלאס, אז יש לנו עלייה של 510% בבית הקרוטן, 119% באלפה קרוטן, ליטאין 44%, ליקופן 2046%. עכשיו אנחנו רואים את העלייה, ובמרקרים של הקחם צומית, זאת אומרת של רדיקלים חופשיים, יש לנו ירידה. זאת אומרת שה-Juice Plus גורם לנו למעשה לשיפור רמת ה-PH, רמת החומציות של הגוף, כי הוא מוריד לנו את רמת הרדיקלים החופשיים ומעלה לנו את רמת האנטי-אוקסידנטים. אז זה מוריד את ה-inflammation, את ה- דלקת בגוף. עכשיו, זה שהאחוז ספיגה של החומר הוא גבוה יותר, זה שוב בגלל שיש הרבה מיקרונוטריאנטים יחד עם הוויטמינים, והם פועלים בסינרגיה על מנת לשפר את אחוז הספיגה של הוויטמינים. אז לכן זה יותר טוב מויטמין C מבודד או מגנזיום מבודד. יש מחקרים שמדברים על שיפור במערכת כלי דם, ירידה ברמת האור הציסטאים בדם, שזה טריגר ליצירת קולסטרול גבוה, משפר את אלסטיות העורקים, שזה גם חשוב לאנטי-אייג'ינג רפואי, ושיפור במדדים של בריאות כלי דם. יש מחקרים שמדברים על השפעת הג'וס פלאס על מערכת החיסון,
שאתה מטיבה, אני לא עוברת על זה, כי כבר אנחנו מבחינת זמן כבר חרגנו, אבל זה חשוב שתדעו, יש הורדת מדדי הדלקת והגברת מדדי החיסון, יש על בריאות האור, שעלייה בלחות האור, בעובי, העובי ככל שהעור יותר רבה, הוא יותר נראה יותר צעיר, אור זקן הוא יותר, העובי שלו קטן, אז פה יש עלייה ב-16% בעובי וצפיפות האור, ועלייה בזרימת דם לאור של 39% אצל נשים תוך 12 שבועות. יש גם ספורטאים, הגנה על התאים, כאלה שעושים ספורט מאומץ, הוא מעלה את רמת הרדיקלים החופשיים. אבל אם אנחנו לוקחים ג'וס פלאס, אז זה מגן מפני העלייה. אז אלה שעושים ספורט אינטנסיבי, בהחלט מומלץ, כדי להפחית את הנזק החמצוני של הספורט המאומץ שעושים. זה כמובן מפחית את הנזק גם בשרירים, אם אנחנו עושים מאמץ של 30 דקות אירובי. דיוס פלאסי מומלצת על ידי הרבה גופים בעולם הספורט, מוועדות אולימפיות, אתם יכולים לקרוא פה, ורציתי לדבר על הריון ולידה. אז אחד הדברים, עומד השלוש, כשלוקחים לאורך ההיריון ובתקופת ההנקה, תחשבו על העובר שגדל, על התינוק, שאנחנו נותנים לו, נותנים להם עומד השלוש במהלך ההיריון, אז, ואנטי-אוקסידנטים, אז כמובן שא' ההתפתחות המוחית היא תהיה טובה, ובניסוי שבדקו 176 נשים שצרכו את הג'וס פלאס, הגיעו פחות ניתוחים קיסריים, ללא, גם ללידות מוקדמות, ללא עלייה בלחץ דם, והיה פחות תינוקות שהמשקל שלהם היה מלאות מ2.5 קילו. לעומת 176 נשים שלא צרכו את התוסף. אז גם לנשים בהיריון זה מוגרץ, כמובן שלילדים גם עשו איזשהו שאלון מעקב על מיליון הורים שנתנו את זה לילדים, אז הסתבר שהילדים אוכלים יותר פירות, יותר ירקות, משתתפים בפעילות ספורטיבית, יש להם מודעות יותר גדולה, ואז פחות ימי בית ספר מוחמצים, הם שותים יותר מים, הם אוכלים פחות מזון מהיר, ומודעים יותר לבריאות שלהם. וכמובן שהביצועים האקדמיים שלהם יותר טובים, כי יש להם יכולת יותר טובה. אני רוצה לדבר שנייה על תקני איכות. כמובן שזה GMP, Good Manufacturing Product, שזה אישור שהתהליכים של ה... ביצוע או של היצירה של הקפסולציה הם נאותים תחת בקרה. עכשיו יש גם את האישור של הסוויץ מדיק שזה נעשה בשוויץ, אז זה אישור למעשה שזה נעשה בתהליכים כמו שנעשים תרופות, זאת אומרת יש רמה גבוהה של תקני איכות. יש גם קשרות, גם של הרבנות הראשית לישראל וגם חתם סופר. הם דואגים מבחינת המוצר שיהיה בעל סיבים תזונתיים, לא דיברנו על זה, אבל זה גם חשוב, ושהחלבון יהיה בעל ערך ביולוגי גבוה. המוצרים מהצומח לא... לא מוצרים מהחי, תזונה מאוזנת, לא מודעת גנטית, מוצרים עם ערך גליקמי נמוך, לא דיברנו מה זה, אבל זה גם חשוב,
אין ממתיקים מלאכותיים, אין צידי מאכל, אין חומרים משמרים, אין גלוטן. קיצור, חומרים עם פעילות, זאת אומרת, לקחת את הטוב מהטבע. לסכם את הכל, אז המחקרים נראו שיש הפחתה ברמת רדיקלים נפשיים, יש הגדלה בחיוניות האור, בברן, בגמישות, בזרימת דם לאור, מערכת חיסון בריאה, שלמות דנ"א, חניכיים בריאות, פחות ויטמין C, לדוגמה, יכול לגרום לדלקות חניכיים, מפחית את הגוט ספורט לספורטאים, שומר על תקינות מערכת הלבבית ועל כלי דם שלנו, הריונות יותר בריאים, פחות רעלת הריון, אפס רעלת הריון, ופחות ניתוחים קיסריים. בקיצור, זה רק טוב. אז אם אנחנו נסתכל מבחינת עלויות, אז ארוחת שק בחלבון, שק חלבון עולה 12 שקל, הקפסולה של ירקות, פירות, פירות יער, ו-11.70 ליום, והמדה בלנד זה 5.5 שקלים ליום. אז זאת אומרת שאם אנחנו מסתכלים, אומנם בגלל שאנחנו קונים בדרך כלל ערכה ל-4 חודשים, אז אולי הסכום אולי נשמע יותר גבוה, אבל אם אנחנו מפרקים את זה ליום, אז זה באמת שווה לכל נפש, וכוס קפה בבית קפה עולה פחות, עולה יותר, אז שווה. אני מאחלת לכולם חיים בריאים ומאושרים, ואני מקווה שהשארתי, ואתם, יש שאלות, אני עוד מעט יענה, אני אפסיק את ההקלטה, ואני אענה לכם על השאלות.